גברת מקיאוולי. אוקיי, מקיאוולי, וואי, אוקיי. מונדו עלוב. מונדו. מונדו עלוב. התוכנית שלי עומדת להתגשם. היא מרוצה. מונדו עלוב. התוכנית שלי עומדת להתגשם. באמת? מונדו? כן, גברתי. איי, אבל למה? מה עשיתי? כלום. זה מרגיע אותי. מונדו, הפרחחים האלה נתנו לי רעיון. ועכשיו היא ממש בקטע של המזימות. אידיוט! זאת אני! אידיוט! זאת אני! כאילו היא מרוצה שהצליחה לבלבל. כן, אדוני, איך אני יכול לעזור לך? אידיוט! זאת אני! מצוין! עכשיו אשלח להלנה איגרת ממעריץ סודי ואבקש ממנה את הריקוד הראשון. באה למרכז הרחבה. שייקספיר מסתובב, היא ממתינה לה ונותנת אותה לריקוד. זה קצת מוזר, לא? כן, סדרה מוזרה כזאת. אחריי!